שלוש עובדות שכל ישראלי צריך להכיר על הסיפור של כולנו. 1840, נזיר נוצרי ומשרתו המוסלמי נעלמים. מושל דמשק מאשים את יהודי סוריה כי השתמשו בדמם לאפיית מצות. השלטונות מענים את ראשי הקהילה. אחדים מודים במעשה ואחרים מתים בחקירה. בהתערבות בינלאומית נחשפת עלילת דמשק ומושל העיר מוצא להורג. בעיראק פעלה מחתרת יהודית שהוקמה בעקבות הפרהוד. הפרעות ביהודי בגדד שבהם נרצחו בדם קר 180 יהודים. אנשי המחתרת רכשו כלי נשק להגנה על הקהילה ופעלו לחינוך ציוני ולהעלאת יהודי עיראק לישראל. רבני המזרח ובהם החידה, שאני אחת מצאצאיו, הם מקור השראה להתמודדות עם שאלות חברתיות. מסורת הפסיקה הספרדית היא אבן דרך בשאלות של צדק חברתי ותיקון עולם. זו גישה רבנית מכילה ומקבלת ובמרכזה מוסריות ואנושיות. עם אחד זה כל הסיפור. משלימים את הפרקים החסרים בסיפור של כולנו.